עמדת ערוץ 7 בכנסת, ואנחנו עם חברת הכנסת יוליה מלינובסקי, מפלגת ישראל ביתנו, שלום. שלום, צהריים טובים. אז אני רוצה להקריא לך את הדברים של ראש הממשלה נתניהו, הוא מביע תקווה, אני מקווה שבכל זאת יהיו אנשים ואנשים באופוזיציה שיקומו ויהיו מוכנים להידבר. מוכנה להידבר? הוא מאמין לעצמו. מאמין לעצמו, את שואלת. כן, את מוכנה להידבר? אני לא יכולה לדבר עם מישהו שמשקר כמו נושם. אני לא מאמינה למילה שלו, אני לא מאמינה שהוא שולט באירוע. אם הוא באמת היה שולט ומאמין במה שטובת העם רואה נגד עיניו, מזמן כל הטירוף הזה היה ניצר, ואמרו לו כל הזמן, תעצור. אתם הרוב, אתם הקואליציה, תעצור. בוא נדבר, בוא ננסה להגיע למשהו. הוא אף פעם לא רצה בכך. הוא כל הזמן מדבר יפה, אבל בפועל עושה דברים אחרים. ההידברות שלנו תהיה עם הנשיא. ברגע שהנשיא, ואני מבטא פה עמדה משותפת של כל האופוזיציה, היום התכנסו ראשי האופוזיציה, ראשי המפלגות קיבלו החלטה מאוחדת ביחד, שההידברות תהיה ביחד מול הנשיא, מול המתווה הנשיא, כאשר הוא יפרסם אותו. כלומר, כל המתווים שמוצגים כאן בכנסת, המתווה שהוצג היום, בזבוז זמן? לגמרי. קודם כל, המתווה שהוצג היום, גם אז אמר יריב לוין ורוטמן שזה לא מדבר עליהם. היום זו הייתה הצגה לשם, אתה יודע, הביא פרוטוקול, קיימנו דיון. אז די עם השקרים האלו, יהיה מתווה נשיא, כל האופוזיציה תתכנס לשם, נדבר עם הנשיא, אנחנו חותרים לקבלת החוקה לישראל, זה אגב מה שבמצע של ישראל ביתנו מ-99, גם לגבי הצבעות, אנחנו לא ניתן יותר, אתה יודע, ברגע שזה הגיע, ואם כל החקיקה הזאת תגיע לקריאה שנייה שלישית, בקריאה שלישית כולנו נצא מהעולם, אנחנו לא ניתן להם לגיטימציה, כי בעצם אנחנו, שאנחנו מצביעים נגד, גם, אתה יודע, כאילו מסכימים. ואת אופטימית שמשהו יכול לקרות? שמענו מה את אומרת על נתניהו. לא. כי באמצעות הנשיא כן יהיה משהו? תראה, אני לא אופטימית, כי אני מבינה מה טיב הבעיות. בנימין נתניהו רוצה ועדה לבחירת שופטים, כדי לשלוט בשופטים, כדי להציל את עצמו מאימת הדין. דרי רוצה חוק דרי 2 כדי לחזור להיות שר, וחרדים רוצים פסקת ההתגברות כדי להשתמט מצה"ל באופן רשמי. היום הם לא משרתים כמעט באופן רשמי, חוקי, אז זה יהיה חוק יסוד לימוד תורה, ושזה בעצם ייתן אפשרות, את אשת ימין, להרוג מצה"ל באופן הרשמי. נכון, את אשת ימין. נכון. עכשיו את יודעת שכל הנושא הזה של המאבק מול הבג"ץ נובע מהרבה דברים שקשורים לפעילות נגד מחבלים, ללגרש מחבלים, ללהרוס בתי מחבלים. איך הגענו לזה שזה על דת ומדינה? זה ממש לא נכון. אתה יכול, יש לך מערכת. מערכת איזונים והבלמים. לפעמים אתה מרוויח מזה, אתה מקבל החלטות מהבג"ץ שטוב לך. ולפעמים שלא, אני יכולה להביא לך המון המון דוגמאות כאשר בג"ץ עזר לצבא הגנה לישראל, עזר לאזרחי ישראל. זאת אומרת, לא צריך לקחת בג"ץ כי לטובת מישהו. לפעמים יש החלטות, אני אתן לך דוגמה, שאביגדור ליברמן היה שר האוצר, והיה החלטה לגבי המענות היום לאברכים. הבג"ץ קיבל את הצעת שאנחנו, שנגד. וקיבלנו את זה, גם שאתה לא אוהב, אבל יש מערכת, אתה חייב לקבל את ההחלטות האלו, כי אחרת הכל מתפרק. זה מה שאנחנו רוצים. אני לא רוצה שופטים מטעם, אני לא רוצה החלטות מטעם, אני רוצה מערכת מאוזנת. זה לא אומר שאין מקום לשינויים, שאין מקום לשיפורים. אבל אני כל הזמן שואלת את היוזמי הרפורמה הזאת, כי אני מכינה את זה הפיכה מכתב שלטוני אפילו. מה בסוף יקבל אזרח ישראלי? מה לך ולבג"ץ? שאתה תקוע בבית משפט לעיני משפחה, או לבית משפט לתעבורה, או כל ערכה אחרת, איך זה יעזור לך? להפך, מה שיגרום, שיהיו לנו אולי שופטים פחות מקצועיים, כי יכול להיות שיש איזשהו איש, חבר מרכז ליכוד, שיש לו בת או בן, שמאוד רוצה להיות שופט. אתה רוצה מערכת כזאת? אני לא. את יוצאת להפגנות? כן. את מודאגת ממה שאת רואה בתמונה הכוללת, הכיתוב, הקרע? מאוד, אני מאוד מפחדת ממה שקורה פה, ואני חושבת שאנחנו נגיע בסוף למשבר חוקתי מאוד מאוד עמוק. יכול להיות שטעמנו את זה כבר בעניין המפכ"ל, מול היועצת, מול השר. זה התחיל, שאנחנו ראינו הדחה פוליטית הזו של, תראה, יכול להיות שלא מתאים, אבל העיתוי היה כל כך ברור, וזו הדחה פוליטית לכל דבר ועניין. ואני אומרת, תמיד המשטר שהוא מאבד איזונים והבלמים, גם אם עכשיו הם לא חושבים על הצעדים, אתה יודע, הדורסנים, זה פשוט יקרה. ואת מסכימה, אבל את תומכת בזה שהיועצת אומרת לא? טוב שהיא אמרה שלא. היא מחליטה? טוב שהיא אמרה שלא. תראה, היא עצרה פה טירוף.
היא עצרה פה משהו בגופה, יכול להיות, היא קיבלה על זה ביקורת, אני שמעתי את השר איתמר בן גביר, טוב שהיא עשתה איזו, כי אסור להדיח קצין, מפקד מחוז מטעמים הפוליטיים, כי מחר זה יהיה אלוף פיקוד. אתה קולט את האירוע, זה הרבה יותר גדול והרבה יותר רחב ממה שאנחנו חושבים. לסיום נושא אחר מאוד מאוד חשוב, ספרי לנו על החקיקה שאת מקדמת בעניין תקיפה מינית על רקע לאומני. כן, הכל כבר השתבש, את הימין זה כבר לא ימין, ושמאל זה לא שמאל, ואנחנו מקבלים כיתורים. אני עברתי עכשיו בטרומית חוק, שאני כבר 6 שנים על זה, וזה מאוד כאוב, והטרדה מינית על רקע לאומני תחשב כאירוע טרור. השאלה איך מגדירים את זה? כי אנחנו מכירים הרבה מקרים שבהם קשה להגדיר. אבל האם היום... זה על רקע לאומני? לא, האם לא. העובדה שמדובר לא, בערב... לא, לא, לא. קודם כל, היום בכלל לא בודקים את זה. זה לא קיים. הגדרה לא קיימת. זאת אומרת, גם אם יש אירוע שיש חשש, המשטרה אפילו לא מתחקרת את זה. אז אנחנו אומרים, הדבר הזה קיים, הנה החוק, ואם זה יקרה לאותו קורבן, בדרך כלל זה נשים, יהיה הגנה. גם תגמולים מבחינת, אתה יודע, סיוע, אבל זה גם כן עונש. זאת אומרת, אנשים צריכים להבין את המשמעויות, הדברים שהם עושים. אתה יודע, יש כאלו שאמרו לי... אונס זה אונס, אז אני אומרת רצח זה רצח, אבל אנחנו עדיין עושים את ההבחנה הזאת, וזה מאוד כאוב במיוחד באזורי חיכוך, ירושלים, לוד, רמלה, בצפון, זה קורה בכל מקום, מטטטים את זה מתחת לאדמה, כי זה מאוד מאוד לא פוליטי לקורת. אבל איך תוכיחי, איך תוכיחי? אבל יש בשביל זה, אני לא צריכה להוכיח, אני עושה חוק ואני מגדירה שזה קיים. זאת אומרת, אם יהיה חשש באירוע הבא, לפחות על זה אפשר לטעון. היום כדי להכיר באירוע כאירוע לאומני, אתה צריך הכרה של משרד הביטחון. עד סך הכל עד היום היו רק 5 מקרים שמשרד הביטחון הכיר, וזה, אתה יודע, סיוט. אנחנו עושים חוק, אני מקווה מאוד שאנחנו נתקדם. פה אני חייבת להגיד תודה ליריב לוין ואיתמר בן גביר, וצביקה פוגל, שאתה יודע, וגם יו"ר הקואליציה שמאוד תמכו. אני מקווה מאוד שאנחנו נתקדם. זה הדברים האמיתיים. זה הדברים שעל זה כנסת צריכה להתעסק. עד שיגיע בגץ. תראה, על זה גם כן אפשר לדבר. אני לא בטוחה שבגץ בכלל פה הפקטור. כבר התרגלנו שבגץ תמיד מגיע. תקשיב, אתה כמו ילד שכל הזמן מאשים מישהו אחר בחטאים שלו, אז תעשה את זה בחוכמה. לא, אבל אני שואל איך את מכינה את עצמך לעובדה שכרגיל בגץ יגיע וינסה ל... סך הכל עד היום... בגץ, אם אני לא טועה, תתפוס אותי במילה, סך הכל התערב ב-21 חוקים. ואני יכולה להגיד לך דוגמאות שטוב שבגץ התערב, ואם יהיה לנו זמן, אני יכולה להרחיב על זה. שזה ממש היה לטובת האזרחים, ונגד חקיקה מטומטמת של הכנסת. גם פה לא כולם חכמים, ולפעמים יש חקיקה מטעם, בסדר? אתה צריך לעשות, יש מאוד מושג מאוד חכם שנקרא בגיץ או לא בגיץ. זה מין מערכת איזונים והבלמים שנותנת לך להכניס אותך לגבולות הגזרה. גם כשאתה עושה דברים, אתה לא כל מותר, לא הכל אפשר. אתה צריך תמיד לקחת את זה בחשבון. מה שקורה עכשיו זה בדיוק מסיר את הדברים האלה. דוגמה מאוד פשוטה, יש לך ילדים, נכון? מה אומרים הפסיכולוגים תמיד, ואתה כאבא יודע, גבולות. שאין גבולות, הכל מתפרק. אז אני לא משווה את הממשלה והכנסת כנסת לילדים, אבל זה גם מאוד חשוב בחיים הפוליטיים. שיהיו גבולות וגבולות גזרה. לכל הצדדים. חברת הכנסת יוליה מלינובסקי, ישראל ביתנו, תודה רבה. תודה רבה, תודה.